היי חברים, כאן גל ברשן, מאמן מנטלי לספורטאים, מרצה ומאמן כדורגל אישי. והיום אנחנו נדבר על מהי מנטליות של ווינר, כיצד ניתן לרכוש אותה, ומה יקרה אם אתה תהפוך להיות שחקן עם מנטליות שכזו. דמיינו לדוגמה שני שחקנים שזהים בהכל. אותו מראה, אותה יכולת, אותה טכניקה, ואותה אנשות אימון במשך כל החיים. שני השחקנים הגיעו לאחד על אחד מול שוער, ושניהם החמיצו. הראשון החמיץ ואמר לעצמו, איזה אפס אתה, איך החמצת את המצב הזה? השני אמר לעצמו, לא קרה כלום. אין שחקן שלא מחמיץ. עצם זה שהגעתי להזדמנות, זה כבר מעולה. בואו נמשיך לעשות את אותה תנועה, ההזדמנות הבאה כבר בדרך. לפי דעתכם, איזה שחקן יצליח יותר? הראשון או השני? צודקים ב-100%, השני. כי השני סיגל לעצמו מנטליות של ווינר. מנטליות של ווינר זה בעצם איזה מחשבות אני בוחר לסגל לעצמי אחרי פעולה לא טובה. האם אני בוחר לסגל לעצמי מחשבות של עידוד וחיזוקים? לא קרה כלום, עצם התעוזה, עצם היוזמה, זה כבר ניצחון, תמשיך לעשות את הפעולות האלה, או אם אני בוחר להעביר על עצמי ביקורת אחרי פעולה לא טובה. אם החלום שלי הוא להגיע להיות שחקן בוגרים ואני רוצה להיות שחקן מוביל ודומיננטי, אני לא יכול להרשות לעצמי להתעסק בזמן המשחק בלמה לא הצלחתי את הפעולות שלי או בביקורת או בהשלכות כלפי עצמי. אני יכול להתעסק אך ורק באיך אני ממשיך ליזום ואיך אני ממשיך לעשות פעולות החלטיות ואפקטיביות עבור הקבוצה שלי. כי אם אתם תהפכו להיות שחקנים שמתעסקים בלמה לא הצלחתם ובמה הוא יחשוב, אתם לא תצליחו להיות שחקני כדורגל מובילים בחיים. אין זמן למשחק, אז מה, המשחק הוא קצר מדי בשביל זה. אתם, אם אתם שואפים להיות שחקנים מובילים, צריכים כל הזמן להתעסק באיך אתם מקדמים את עצמכם, איך אתם שואפים להצליח את הפעולה הבאה. דמיינו עכשיו את מסי ורונלדו מאבדים כדור. האם אתם רואים אותם מתעסקים באי הצלחה של הפעולה? או במה ההשלכות של זה, או במה אחרים יגידו עליהם? לא, הם ישר מתמקדים באיך לייצר פעולה חדשה. כי הם מבינים כמה הם ייחודיים, כי הם מבינים כמה הם יוצא דופן, כי הם מבינים שהפעולות שהם יעשו משולבות בעיבודי כדור. ככל שתזמו יותר ותרצו להיות שחקנים יותר ייחודיים, באופן טבעי גם עיבודי הכדור שלכם יעלו. אבל זה בסדר, כי עם הזמן אחוזי עיבוד הכדור שלכם ירדו, אחוזי ההצלחה שלכם יעלו, ואתם תהפכו להיות שחקנים ייחודיים ומסוכנים הרבה יותר, שכל מאמן רק יכול לחלום עליהם. אתם צריכים לזכור, אין שחקן שלא מאבד כדור, אין שחקן של אותו, ואין שחקן שלא מחמיץ. שיהיה בהצלחה, אריות.